ביום ראשון אנחנו הולכים לסירה, אם אתה רוצה בבוקר. יום ראשון הבא. אוקיי, בוא נראה. אין לי פה זיכרון. אלה הילדים של אורלי תירוש. אורלי חברה טובה שלי. זה אלי שקשוקה. כן. זה אורי קישוקה. אורלי, ואנחנו גדלנו ביחד, נכון? פחות או יותר, אנחנו קרובי משפחה, לא? כן, אנחנו מאותו קיבוץ, מאותם מורים בערך. עשית גם אותך קיבוצניק. כן. מהקיבוץ של דוב. כן. באמת, אני צריכה לדבר איתו יום אחד, לשאול אותו מה חוויות מהקיבוץ אולי, לא? אולי חוויות מהקיבוץ. הוא בטוח יותר מעורב ממני. בהחלט מעורב יותר. אלי, תחייך. אני רק כמה שנה, הוא היה.